שאלה 11. השאלה הזאת למעשה מדברת בדיני עבודה, אבל כדי לענות עליה נדבר רגע על עולם המשפט. שם יש כלל שהוא נקבע והוא נקרא מוציא מחברו עליו הראיה. ראיה זה הוכחה, אוקיי? ומי שבעצם בא לתבוע את החבר שלו, אז למעשה חובת ההוכחה על התובע. הכלל הזה רלוונטי גם בעולם העבודה. בגדול, כל תביעה שעובד רוצה לתבע, הוא למעשה יצטרך להוכיח אותה. וכאן אנחנו נכנסים לסעיף 9 לחוק, שסעיף 9 יוצר איזשהו חריג לכלל הזה, והסעיף בעצם מתחיל בתובנה של עובד או דורש עבודה, תהיה חובת ההוכחה על המעסיק, כי פעל שלא בניגוד להוראות סעיף 2, למעשה הסעיף הזה מחריג בכל עולם העבודה, כן, חריג, סעיף 9 לחוק שוויון, קובע שחובת ההוכחה על המעסיק. הסעיף הזה למעשה מאפשר להרבה עובדים להגיש תביעות בצורה הרבה יותר קלה, בגלל כל המורכבות של ההוכחה בעולם שוויון יחסי עבודה. התשובה הנכונה היא תשובה ג', ג' אומרת שנטל הוכחה יהיה על המעסיק, שהוא למעשה יצטרך להוכיח שהוא לא פעל בניגוד לחוק.